ב-2003 החליטו במרצדס להראות לנו שאנחנו יכולים ליהנות מהיופי של הקופה מבלי לוותר על השימושיות של ארבע הדלתות, ועשו את זה עם מכונית יצוגה שנקראה Vision CLS. שנה אחרי זה כבר ראינו את המכונית על הכביש, ובשנים שאחרי מותגי היוקרה, בייחוד הגרמנים, לקחו את הגישה הזאת לפלחים נוספים, למכוניות בגודל שונה, מה שמעיד על ההצלחה. אחרי 375,000 מכוניות שנמכרו בשני הדורות הראשונים, מגיע הזמן להציג את הדור השלישי, וכדי לפגוש אותו הגענו לברצלונה הקפואה. הדור הזה מציג את השלב הבא בשפת הייצוב של מרצדס, וגם סדרת מנועי שישה צילינדרים בטור מעניינים למדי. במרצדס מספרים לנו שזה הקו החדש שיאפיין את כל הדגמים של הסדרה. קו טהור יותר, חסון יותר, פשוט יותר. הקווים נקיים יותר. הגלגלים, אבל נקיים, ללא יותר מדי קשוטים. מה שאומר, פרופורציות מאוד מוצלחות מההתחלה. הפנסים שטוחים, מחודדים. הגריל, הסבכה, כמו שאנחנו קוראים לה, נוטה קדימה, נותנת תחושה שכל האוטו נוטה קדימה ויוצר הרגשה של משהו שרירי, משהו חסון מאוד. סביבת הנהג מזכירה מאוד את מה שאנחנו מכירים מסדרה E, וזה אומר הצגים הגדולים האלה בין היתר, עם שפע אפשרויות, תפריטים אינסופיים בגרסאות המובזרות האלה, עם שפע מערכות בטיחות. הקו הגלי הזה ממשיך ב-CLS גם לצדדים, לדפנות, לדלתות האחוריות, וזה יפה. כמובן שהאיכות היא אותה איכות מאוד גבוהה. המון אפשרויות לעיסוי, למסאז', פתחי עיבור מיוחדים, מה שאתם לא רוצים. מכיוון שכבר אמרנו שה-CLS מבוססת על ה-E, כמוה היא גם גדלה בדור החדש, אז זה אומר שיש יותר מקום לעגליים, קצת יותר מקום לראש, ויש סוף סוף מקום לנושא השלישי, מאחור. זאת אומרת שזו ה-CLS הראשונה בהיסטוריה עם 5 מקומות. לא שאני מכיר הרבה אנשים שהיו רוצים לשבת פה, ובכל זאת. מרצדס מציגה ב-CLS את סדרת מנועי השישה בטור החדשה שלה. מנועים בנפח 3 ליטר, כשבבנזין מדובר במנועי מיילד הייבריד. זאת אומרת, היברידי קל, היברידי עדין. סיוע חשמלי קל מאוד, עם מנוע של 22 כוחות סוס. זה לא היברידי כמו שאנחנו מכירים, התחושה היא יותר של מנוע בנזין רגיל. אז קודם נהגנו בגרסת ה-CLS 53 AMG, עם 435 כוחות סוס, אבל החיים לא יכולים להיות כל כך שמחים ומאושרים כל הזמן. אז עכשיו אנחנו נוסעים בדיזל, שמבחינת הספק, 286 כוחות סוס, היא הרבה יותר חלשה. עדיין עם זמינות כוח מאוד טובה בסלד נמוך, המכונית הזאת מייצרת קצב טוב, נוסעת מהר, אני לא מכיר בן אדם שהתלונן על הביצועים שלה. הגרסאות שהגיעו לכאן, חמושות ברובם במערך הפורמטיק, הנעה כפולה בלשון של מרצדס, וזה מורגש. לפחות בגרסת ה-AMG שנהגתי קודם, ההתנהגות מאוד נעימה, משרה ביטחון, ויכולה לייצר קצב מאוד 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 מהיר. היא מגיבה טוב להפניית ההגה, הוא לא קל מדי ההגה, בדרך כלל יש לו משקל נכון. בגרסה הזאת, הדיזל שאני נוהג כרגע, המשקל שלו קצת פחות טוב, אבל ב-AMG המשקל שלו נכון, רוב הזמן, והתגובות להפניית הגה הן נכונות, הן מדודות. זה לא מכונית דרמטית בהתנהגות, אבל זו מכונית עם הרבה יכולת שנותנת לך ליהנות מזה, וזה כיף. מבחינת נוחות, כאן על הכבישים הספרדיים, כמעט בכל מצבי הניהוג, אם זה קומפורט, אם זה נוח, אם זה ספורט, אם זה אפילו הסופר ספורט, התחושות הן די טובות. היא מרגישה נעימה, שקטה, מעודנת מאוד, מייצרת את ההספק הנכון, את המומנט הנכון, זורמת היטב. מרצדס שמרו על הנוסחה של ה-CLS, אבל שיפרו אותה כנראה מכל זווית. היא נראית הגלגלה וכלילה יותר מבעבר, אבל גם חדה. היא נראית רעה במובן הטוב של המילה, אגרסיבית ובולטת.
מעבר לכך, יש לנו מנועים טובים, יכולת ונוחות טובות. ובסופו של דבר, המכוניות שהגיעו לכאן מצוידות בכל הטוב שנבקש, ואפילו יותר מכך. השאלה הגדולה היא, כיצד תמוקם ה-CLS בתוך המבחר המקומי? כי היום יש לנו S קופה ו-E קופה ורכבי פנאי קופה, הרבה קופה, הרבה אופנה. הסביבה הזאת מאוד שונה מאותה סביבה אליה הושקע ה-CLS ב-2004. אבל מי אמר שהחיים פשוטים?